שלום לכולם, אני סגי, ואנחנו פיתחנו את הקופסה לאוזניות של חברת בסאוס, דגם בוי E9. כן, אוזניות של חברת בסאוס, אלה האוזניות הראשונות שלהם שאני בודק. בדרך כלל חברת בסאוס ידועה בקבלים, מתנים ודברים כאלה, אבל יש להם גם אוזניות, וגם האוזניות האלה מבחינת נתונים הן מאוד מרשימות. יש להם אפילו טעינה אלחוטית, וקודם במחיר מאוד משתלם של פחות מ-150 שקלים. אז האם בסאוס יודעים גם לעשות אוזניות? את זה אנחנו נגלה היום ביחד. אז יאללה, בואו נתחיל. אז את האוזניות של חברת בסאוס, דגם בוי E9, הזמנתי מאליקספרס, הם עלו לי 120 שקלים והגיעו תוך שבועיים, אז בואו נפתח את הקופסה, נראה אותם ואחרי זה גם נעבור על המפרט שלהם. אוקיי, אז יש לנו פה אריזה מאוד גדולה ומיוחדת, בואו נראה מה יש בפנים. פה יש לנו את כל הספר ההוראות עם ציורים במלא שפות, יפה. יש פה עוד. אוקיי, אז פה יש לנו את האוזניות, נוציא אותם, כבר נחזור אליהם, ופה יש לנו את הקבל טעינה, קבל טעינה של טייפ C, יפה, ויש לנו פה את המטעמים לאוזניים, מטעמי סיליקון, שתמיד אני, כמו שאני תמיד אומר, חשוב מאוד להתאים אותם לגודל של האוזן שלכם, שיהיה לכם את ההתאמה הכי טובה, וככה את האיכות הכי טובה. אז זה כל מה שהיה בקופסה, בואו נחזור לאוזניות שלנו, הנה הם. אוקיי. יפה, בסאוס, ויש לנו פה למטה את השקע טעינה טייפ C, פה יש לנו את הכפתור, כפתור הריסט שלנו, הפרינג, והנה האוזניות, וואי, תראו איזה תאורת לד יפה, אהבתי, יפה, בואו נוציא את האוזניות, נראה אותן. אוקיי, אז יש לנו פה עיצוב טיפה שונה, כמו שאתם אומרים, יש לנו פה תנוריד לד שמראה לנו שזה מנסה להתחבר לך מכשיר בלוטוס, בואו נוציא את השנייה גם. יפה, אז האוזניות האמת מרגישות קלות ומרגישות איכותיות. והעיצוב שלהם שונה, מיוחד, אהבתי. יש לנו פה ממש נראה כמו המיקרופון בצורה עם כסוף כזה, יפה. אוקיי, אז בואו נשים אותם בצד ונעבור על הנתונים שלהם. נתחיל בדבר הכי מעניין שיש לאוזניות האלה, וזה בלוטוס 5.3. אלה האוזניות הראשונות, יצא לי לראות שיש להם את הגרסה הזאת של הבלוטוס, ה-5.3. אז קרה שיהיה מעניין לראות את ההבדל, אם בכלל יש. האוזניות האלה מגיעות בצבע שחור כמו זה, או בצבע לבן. יש לנו גם דיבורית עם טכנולוגיה של הפחתת רעשי רקע. יש לנו גם דיליי מוקטן. יש לנו גם סוללה שאמורה להספיק ל-5 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקייס ל-30 שעות של מוזיקה. יש לנו גם טעינה מהירה, טעינה של 10 דקות יספיק לנו שעתיים של מוזיקה, ואפילו יש לנו טעינה אלחוטית, שזה מוזר לקבל באוזניות במחיר כזה, אז יפה שיש את זה. האוזניות, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, שהרמתי אותן, הן מאוד קלות, שוקלות רק 3.5 גרם ובעלות עיצוב שאמור להיות נוח. יש לנו גם אפשרות להתחבר לשתי מכשירים במקביל. יש לנו גם את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שמוצאים את האוזניה מהאוזן. יש לנו גם טאץ' קונטרול, ואפילו יש לנו אפליקציה להתאמה של הסאונד והשליטה. אז כאן שאנחנו מקבלים פה הרבה בתמורה למחיר, אבל האם הן יהיו טובות באמת? בואו נעבור לסקירה ונגלה ביחד. אז אחרי שימוש של 3 שבועות באוזניות של חברת בסאוס, דגם בוי E9, זה מה שאני חושב עליהם. נתחיל מהמראה והעיצוב שלהם. גם האוזניות וגם הקייס נראים בסדר, הם לא מרשימים במיוחד ולא מרגישים מאוד איכותיים, אבל כן אהבתי את הנורית לד הכחולה וכן אהבתי את הנוחות שלהם. האוזניות מאוד נוחות באוזן ורשמות ממש טוב, אז קר שזה יתרון, כי תוכלו ללבוש אותם לאור זמן, והם גם מעולות לספורט, כי הם לא דזות או נופלות, וגם יש להם הגנה של IPX5, אז קר שאפשר להזיע איתם מבלי לחשוש שיקרה להם משהו. ומשהו ממש מיוחד באוזניות האלה זה שיש להם גרסת בלוטוס 5.3, אלה האוזניות הראשונות שיצא לי לבדוק עם הבלוטוס הזה, וזה פשוט עולם אחר. סתם, לא שמתי לב להבדל עם בלוטוס 5.2, אבל הבלוטוס פה הוא ממש טוב, מתחבר מהר מאוד, הוא גם ממש יציב וגם אין לנו דיליי בין הסאונד לתמונה. אז ככה מתבצע חיבור הבלוטוס הראשוני שלהם, אתם פשוט מוציאים את האוזניות מהקייס, הולכים להגדרות של הטלפון, הולכים לבלוטוס שלנו, הנה הבלוטוס, עושים חיפוש, בואו נראה כמה ייקח להם להימצא. והנה הם בסאוס בוי E9, לוחצים, עושים בצע שיוך ומחובר, בואו נראה שם משהו בהגדרות, לא הכל מסומן, יפה. עכשיו בואו נראה כמה לוקח להם להתנתק, אנחנו בעצם נכניס את האוזניות לקייס ונסגור אותו ונראה כמה ייקח להם להתנתק. התנתק, יפה. עכשיו בואו נראה את החיבור המשני היומיומי שלנו, נוציא אותם מהקייס ונראה כמה ניקח להם להתחבר. והתחבר.
כמו שראיתם, הבלוטוס הוא ממש טוב ומתחבר מהר. יש לנו גם טאץ' קונטרול שעובד טוב, אפשר לשלוט על הכל, כולל על ווליום, אפשר להגדיל מהאפליקציה מה כל הקשה תעשה. ונעבור לסוללה של האוזניות. הסוללה פה טובה, הספיקה לי ל-5 שעות של מוזיקה, ויחד עם הקץ קיבלתי מהם כ-30 שעות של מוזיקה, אפשר שאני צריך לחבר אותם למתן. טעינה מתבצעת על ידי קבל טייפ-C ולוקחת כשעה ו-20 דקות. יש לנו אפילו טעינה אלחוטית שלוקחת כשעה ו-40 דקות. ונעבור לדיבורית של האוזניות. מהבדיקות שלי, הדיבורית פה נשמעת ממש טוב, ברור, אתם תשמעו טוב, וגם הצד השני ישמע אתכם טוב, אפשר לדבר גם עם כל אוזניה בנפרד, אז כך שמישהו אוהב לדבר רק עם אוזניה אחת, יכול לעשות את זה ולא משנה באיזה צד. הכנתי לכם גם הדגמה שתוכלו לשמוע איך הדיבורית בדיוק נשמעת. וככה נשמעת הדיבורית של האוזניות של חברת בסאוס, דגם בוי E9, ככה נשמעת בסביבה שקטה, אני בבית, הכל פה סגור, יש פה שקט, אז ככה הייתי שמע לכם בסביבה שקטה, ובואו נעבור להדגמה עם טיפה סביבה יותר רועשת. וככה הדיבורית של חברת בסאוס, דגם בוי E9, תשמע בסביבה טיפה יותר רועשת, יש מאחורי מוזיקה, הרמקולים פה ממש לידי, אז זה בעצם ידמה לכם איך זה יישמע בסביבה טיפה יותר רועשת, אם אתם דברו רוח בחוץ, ליד רעשים, כביש, מכוניות ודברים כאלה, אז זה ייתן לכם את האינדיקציה איך זה יישמע בדיוק. מה דעתכם, איך זה נשמע? יש לנו גם את הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה ברגע שמוציאים את האוזניות מהאוזן ומחזיר את המוזיקה ברגע שתחזירו את האוזניה לאוזן, זה עובד ממש טוב ומגיב ממש מהר, ואפילו יש לנו גם אפשרות להתחבר לשני מכשירים במקביל, אז כך שתוכלו להתחבר איתם גם לטלפון וגם למחשב מבלי הצורך לנתק את החיבור. ונעבור לאיכות שלהם במוזיקה. האוזניות האלה פשוט הפתיע אותי, הם נשמעות מעולה וקשה להאמין שהן עולות רק 120 שקלים. הסאונד פה חזק ועוצמתי, אני השתמשתי בהם בווליום של 70%. הבאסים פה טובים והסאונד פה מאוד מוזן עם הפרדה טובה, ואפילו יש לנו הרבה פרטים, הם נשמעות פשוט מעולה והסאונד שלהם במוזיקה מאוד מרשים. ונעבור לאפליקציה שלהם. אז זאת האפליקציה של האוזניות, היא נקראת בסאוס, נכנסים אליה, כמו שאתם רואים יש לנו את האוזניות שלנו, בסאוס E9, נכנסים, וכמו שאתם רואים רשום לנו את האחוז סוללה שלנו. הדבר הראשון זה בעצם ה-Touch Control, פה אתם יכולים להגדיר את ה-Touch Control שלכם. פה יש לנו את האקולייזר, יש לנו פה אפשרות לבחור אקולייזרים וגם להגדיר אחד משלנו. כמו שאתם רואים יש לנו פה אקולייזר מלא שאתם יכולים להגדיר, אז ככה שזה יתרון. אני ממש אהבתי את הבסאוס קלאסיק שלהם, זה בעצם מה שהם שמו כברירת מחדל וזה עובד ממש טוב ונשמע פשוט מעולה, אז השארתי את זה ככה אחרי שבדקתי את כולם, ממש אהבתי את זה. חוץ מזה יש לנו פה אפשרות לראות איפה האוזניות שלנו נמצאות, פייד מהאוזניות. יש לנו פה את המודל שלנו, את הניים, where perfectly play, זה בעצם שזה הצ'יפ שמפסיק את המוזיקה, יש לנו גם מצב low latency, מצב gaming, וזה הכל. כמו שאתם רואים האוזניות די טובות, פה למעלה יש לנו אפשרות לכל left או כל right, שבעצם אתם לוחצים על זה ואז האוזניה מצפצפת, בעצם כמו find my earbuds, אם אתם לא רואים אותם או לא מוצאים אותם, אתם לוחצים על זה, זה מצפצף, אמנם הצפצוף לא חזק, אבל אתם כן תוכלו לשמוע אותו. אז ככה שזאת האפליקציה שלנו, היא די בסיסית, אבל כמו שראיתם יש בה בדיוק את מה שצריך, אז ככה שאני מאוד מרוצה מהאפליקציה הזאת. ובואו נראה כמה אוזניות שוקלות, אז יחד עם הקייס האוזניות בפנים, 44.7 גרם, וכל אוזניה לבד בנפרד שוקלת 4 גרם שממש קצת, ובגלל זה גם הן מאוד נוחות. לסיכום, האוזניות של חברת בסאוס, דגם בוי E9, הן אוזניות פשוט מעולות שנותנות לנו תמורה כל כך גדולה, תמורה למחיר שלהם. בסביבות 120 שקלים אתם תקבלו פה כל כך הרבה, אומנם אתם לא תקבלו לא סינון רעשים ולא מצב סביבה, אבל אתם תקבלו פה גם סוללה טובה, גם טעינה אלחוטית, גם איכות סאונד במוזיקה פשוט מעולה, גם איכות דיבורית טובה, וגם בלוטוס ממש טוב, וכמו שאמרתי לכם, כל זה פחות מ-120 שקלים, אז כך שיש לנו עסקה פשוט מעולה וטובה. ואין ספק שבסאוס יודעים לעשות אוזניות, כי באמת האוזניות האלה מאוד הרשימו אותי, במיוחד בסאונד שלהם במוזיקה. כמובן שמבחינת ייצור ומבחינת איכות חומרים הן קצת פחות טובות, כי שוב, זה 120 שקלים, אבל מבחינת תכלס ומבחינת מה שחשוב באוזניות הן נותנות פה עבודה ממש טובה. ועכשיו לגבי הציון של האוזניות, מבחינת ציון הייתי נותן להם ציון של 8 והערכת מחיר של 300 שקלים, שזה כפול יותר ממה שהן עולות, אז ככה שאתם מבינים לבד שאני מאוד ממליץ על האוזניות האלה, האוזניות האלה מאוד הרשימו אותי. אני גם שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון, תרשמו לי גם בתגובות מה דעתכם על האוזניות האלה, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. שיהיה לכם יום קסום ורק טוב, ביי.